ממרי הראייה, עמוד 81, סגולת ציון וירושלים. עניין וכיפר אדמתו עמו. הנה באמת סיבת כל ההבנות היא הגלות וטומאת ארץ העמים. שאי אפשר לצאת השכל מהכוח אל הפועל. למה עם ישראל עושה את כל ההבנות? כי הוא בגלות. כי אם הוא נמצא בגלות, הוא לא יכול עכשיו, כלומר, היום ברוך השם אנחנו כבר לא בגלות. כשהרב כתב את זה, ודאי עוד רוב עם ישראל היה בגלות. כן, זה לא. טוב, זה לא, זה התפרסם בתשנ"ב, אבל זה נכתב הרבה הרבה לפני כן, כמובן. כי כשעם ישראל נמצא בגלות, אז הוא לא יכול, הוא שקוע בתומת ארץ העמים. ותומת ארץ העמים לא רק במובן הרוחני של תומה, אלא נמצאים, מתחככים עם הגויים, מתקלקלים מדרכיהם, כן, ויראו אותנו המצרים, כמו שתמיד הרב היה אומר בהגדה של פסח, עשו אותנו רעים. ברגע שנמצאים בתוך סביבה כזאת, אי אפשר ממילא גם לחשוב על איזשהו עתיד, אז זה גורם לאנשים לשקוע במצב של עבירות, של עוונות. אז זה עיקר סיבת כל העוונות. שאי אפשר לצאת השכל מהכוח אל הפועל. ואין לנו יכולת ל... את מה שאנחנו רוצים, אנחנו לא יכולים להוציא אל הפועל. כי אנחנו נמצאים תחת שלטת הגויים, וזה תוקע אותנו. אז מה היום? היום המצב הוא אחר לגמרי. עוד יש עיכובים, אבל אין מה להשוות. היום זה לא עיקר סיבת כל העוונות. נכון, נכון. היום ברוך השם יש הרבה פחות עוונות. יש מה להשוות. אני ברור לי לגמרי שיש שם הרבה פחות עוונות. יש כאלה שמתווכחים איתי. אם כן, היה מקום גדול להיות נפטר מן הדין. אז כל עם ישראל, כיוון שהוא נמצא בגלות, אז היה צריך להיות פטור מן הדין. כי הוא לא אשם. זה כמו שתיקחו ילד, שימו אותו עכשיו, אני יודע מה, בסביבה מסוימת שהוא יגדל, בחברתית כזאת או אחרת, וכל אחד שדמיין לעצמו מה שהוא רוצה, ואחר כך יגידו, מה, תראו איזה חוטא הוא. מה, הוא פטור לגמרי. סיבה, לפתור אותו מן הדין. כן, כל מיני סדר, על הכל אתה יכול לעשות את זה, על כל התחומים שהם. אמנם באמת אין זה מספיק. אז הוא אומר, זה שעם ישראל בגלות, פטור כולו מן הדין. נפטר מן הדין. אמנם באמת אין זה מספיק. שהרי גם על זה גופי אנחנו נתבעים. על זה שאנחנו בגלות, אנחנו גם נתבעים. כי כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. ואם זכינו במעשינו, היינו באים לארץ החיים, ושם היה בחילנו, בכוחנו, לעבוד את השם במעלה רמה. כן, אז זה בדיוק ה... אז הנה חינם, הסיבה העיקרית שאנחנו חייבים בעבירות, זה בגלל שאנחנו בגלות, ועל זה אנחנו פטורים. אבל למה אנחנו בגלות? זה שאנחנו בגלות, זה באחריותנו. על זה אנחנו נתבעים, כל דור שלא נבנה, בית המקדש בימיו וכו'. ולפי זה, לא די שאין זה מספיק לנו לפתור אותנו, אז עכשיו הוא אומר, זה הפוך על הפוך. אז עכשיו זה לא רק סיבה לפתור, אלא זה כפול מחייב אותנו. למה? אלא שאנחנו נשאלים גם על כל פרטי חובות ושלמות שהיינו זוכים בארץ ישראל על טהרת צריך את קדושתה. זה כמו שמספרים שהגר"א פעם הלך ברחוב וראה איזה יהודי שמעשן סיגריה בשבת. אני לא יודע אם הסיפור הזה היה או לא היה, אני לא יודע מה זה היה סיגריות באירופה, אבל זה הסיפור כזה. מה לי שמריך שכבר היה אז. למרות שזה לא הרבה שנים אחרי גילוי אמריקה, והרי כל המנהג הזה של שריפת טבק ושאיפתו לראות בני אדם, זה מנהג שבא מהאינדיאנים. כן, והגרא היה כמה זמן אחרי גילוי אמריקה. נולד משהו כמו 70-80 שנה אחרי גילוי אמריקה. אז, אבל הסיפור הוא סיפור, זה לא משנה. אז הוא ראה מישהו מחלל שבת. זה יכול להיות שזה הסיפור, המייסה זה היה משהו אחר. ואז הוא אמר לו, תדע לך, שאתה תיתן את הדין לא רק על זה שאתה מחלל שבת, שאתה יהודי והיום שבת ואתה מחלל שבת, אלא אני רואה אותך, ואני מכיר אותך, ואתה יש לך נשמה גבוהה, והיית יכול לעסוק בעניינים עמוקים מאוד, ולחדש חידושים בסתרי תורה, גם על זה אתה תיתן את הדין, על זה שלא חידשת בסתרי תורה. כלומר, מה הוא רוצה להגיד עכשיו? הוא אומר כאן הרב, הרי אנחנו אחראים על זה שאנחנו לא נמצאים בארץ. אז עכשיו אנחנו אחראים על שטחיות כפולה. גם על זה שאנחנו לא נמצאים בארץ, וגם על כל זה שעכשיו אנחנו עוברים עבירות בגלל שאנחנו לא נמצאים בארץ. עכשיו, זה קצת כבד. ועוד מעט הוא יגיד שבאמת מזה אנחנו נפטרים. כן, אומר, לפי זה לא די שאין זה מספיק לפתור אותנו, אלא שאנו נשאלים גם על כל פרטי חובת השלמות
שהיינו זוכים בארץ ישראל על ידי תארת ארץ קדושתה. אבל אם נשוב על מניעת יישוב ארץ ישראל, אז נפטור מדין ארץ ישראל. ממילא אין לנו מנוס על כל העבירות הבאות בשגגה לכל העם בחסרון ידיעה ואפס אונים. אבל אם אנחנו נעשה תשובה על העניין הזה שאנחנו נמנענו מלעלות לארץ, זאת אומרת, נעשה את כל ההתאמצות לעלות לארץ, אז גם אם לא נצליח, לפחות על זה עשינו תשובה, נכון? התשובה זה לא, כמו שאמרתי, לא תשובה רוחנית, אלא בפועל לעשות, לרצות לעלות לארץ, לרצות לתקן את הפגם הזה. אז אנחנו ניפטר על כל הדברים אחרים, כי על כל הדברים אחרים אנחנו באמת הנושאים. אתם מבינים את החשבון של הרב. הוא מביא לזה שתי ראיות, נדמה לי. והוא דומה למה שכתבו במקום אחר. על עניין תחילת דינו של אדם על דברי תורה. כן, הגמרא בסנהדרין אומרת, דורשת את הפסוק, פותר מים ראשית מדון. פותר מים ראשית מדון, אין תחילת דינו של אדם אלא על תורה. תורה נמשלה למים, פותר מימה, כמו פתרחם. המים היוצאים, ראשית מדון, הדין הראשון. הדין הראשון על המים. שאין תחילת דברי, דינו של אדם אלא על דברי תורה. כלומר, הרי שאדם עולמד לדין, שואלים אותו שלוש שאלות. מה שואלים אותו? נסעת ונתת באמונה, קבעת עיתים לתורה, וציפית לישועה, נכון? מה סדר השאלות? מה סדר השאלות? אומרת הגמרא שם, השאלה הראשונה זה על תורה. כן? קבעת עיתים לתורה. שכתבו התוספות שם בפרק כמה דסנדרים, שהוא דווקא על הדין ולא על השאלה. וצריך בו, למה יהיה נידון שלא כסדר שאלותיו? הרי בשאלות אנחנו יודעים שהסדר הוא אחר. אבל למה הדין הוא לא כפי סדר השאלה? אומר כאן הרב חידוש מטורף. אומנם חסד גדול, אני לא יודע אם זה התוספות או שהרב כותב את זה. עושה השם מדבר עם האדם בזה. שהרי הקדוש ברוך הוא מדקדק מסביביו כחוט השערה. ותורה מביאה לכל הכבוד והקירוב לא התברך. אם כן, אם לא היה בידו אבון ביטול תורה, היה הוא גם כן מהסביביו שנסערה מאוד עמם. ואיך לכאורה יפטר במה שלא למד. בסדר, מישהו שהוא, כן, אחד שהוא לא מקיים מצוות כי הוא לא יודע אותם. כי הוא לא למד. אז על מה שהוא לא יודע, הוא קרוב להיות אנוס. נכון? אולי הוא נוס לגמרי. אבל לעומת זאת, אדם שיודע את הכל, סביביו נסערה מאוד, על כל פרטי פרטים של הלכה, הוא צריך לתת את הדין. זה מדקדק הקדוש ברוך הוא עם חסידיו, קחו את השערה. אז עכשיו, אם לא היה בידו אבון ביטול תורה, אז הוא גם כן היה מבחינת סביביו נסערה מאוד, והיה צריך לתת את הדין על כל דבר קטן שהוא לא עשה. אז עכשיו, וזה מצווה שלא ללמוד תורה, וזה שהוא לא למד תורה, בגלל זה הוא הביא אותו לזה, זה בדיוק אותו דבר. אתם מבינים את ההיקש בין זה לבין מה שהרב ניסה להגיד כאן. הלא מצווה היא ללמוד תורה, ומי פטרו להגיע לחסרון הכרתו? איזה פטור יש לו שעכשיו הוא אומר, אני לא יודע. אתה לא יודע, היית צריך ללמוד, אז עכשיו אתה תענש פעמיים. גם על זה שלא למדת, וגם על זה שלא קיימת את הפרטים. אמנם התבאר על פי הדקאי מלן שאין שמין כי עם שבט קטנה של שומר קישואים והחויבל. למדתם את זה, נכון? מה זה שמין שבט קטנה של שומר קישואים? אחד, דיאגו מרדונה, מישהו חבל בו וקטע לו עוד רגל. כן, כמה שווה רגל של דיאגו מרדונה? נו, באמת, איזה צדיקים יש כאן. זה שחקן כדורגל מפורסם. אני לא יודע, אני לא חושב שהיום. הוא שחק עם היד. הוא שחק עם היד. טוב, אני לא יודע, עד כאן אני לא בקיא. עד כאן אני לא בקיא, סלחו לי. כן? הוא נגח עם היד. בכל אופן, שחקן כדורגל גדול, משלמים לו מיליוני דולרים לשנה שהוא משחק בה, בקבוצה שהוא משחק בה. אז עכשיו, אם מישהו גרם לו שהוא לא יכול לשחק כדורגל, כי הוא כן, גרם לו, אני יודע מה, מום ברגל, הוא עכשיו צולע, הוא קטוע רגל, לא יודע מה, הוא לא יכול לשחק כדורגל. איך שמין אותו? את השבט. יש חמישה דברים, נכון? נזק, צער, בושת, ריפוי ולשבט. נזק הוא מקבל, לפי מה? לפי מה שהוא שווה, עבד להימחר בשוק. מה זה עבד להימחר בשוק? אתם יודעים כמה שווה דיאגו מרדונה בשוק? זה מה ששווה דיאגו מרדונה. זאת אומרת, כמה הוא שווה? אם יש לו עוד, אם נגיד הוא היום בן, זאת אומרת, כשעשו את הדבר הזה, נגיד הוא היה בן 28,
ואומר, ואנשים יגידו שהוא יכול לשחק עד גיל 35, אז 37 שנות פעילות, בשבע שנים האלה הוא יכול להרוויח כך וכך כסף, ואחר כך הוא עוד יכול להיות נהג מונית אולי, אז עכשיו כאילו מישהו קונה אותו בתור עבד, אתם מבינים מה אני אומר? אז זה המחיר שלו, זה מיליונים של דולרים, על דיאגו מרדונה, כן, מיליונים של דולרים. אז זה נזק, נכון? זה נזק, עבד למחר בשוק, רק שתבינו, זה עבד בשוק העבודה. זה גם היום שמים כך. גם היום כשמישהו, לא עלינו, נהרג נגיד בתאונת דרכים, והמשפחה תובעת את חברת הביטוח, זה הדרך לחשב. זאת אומרת, מה הוא עבד, במה יכולת ההסתכלות שלו, עד הפנסיה, כל החשבון הזה, ככה עושים את החשבון, וזה המחיר שחברת הביטוח אמורה לשלם. עכשיו, אז זה הוא מקבל נזק, אבל עכשיו הוא היה החלמה, לקחה לו חצי שנה. על החצי שנה של ההחלמה, עד שגמרו את הניתוחים ושמו לו פרוטזה, ועכשיו הוא יכול להיות נהג מונית כבר. דיאגו אומר, שחקן כדורגל הוא לא יכול להיות, אבל נהג מונית הוא יכול להיות. אז עכשיו, כמה משלמים לו על השבט, על החצי שנה שהוא לא עבד? האם לפי המשכורת שלו עם רגל, או לפי המשכורת שלו בלי רגל? אומרת הגמרא, מה משלמים לו? שבט קטנה ששומר קישואים? קטע, לא יכול לעשות כלום. אוקיי, זה אמרתי, כמו נהג מונית של היום. או לא יודע, מהנדס הייטק, יש עוד דברים שיכולים לעשות אנשים בלי רגליים היום. אבל בכל אופן... שיותר מרוויחים בהם, נראה לי לא צריך רגליים היום. הייטק. בסדר, בכל אופן. אז הוא משלם ככה, משלמים נזק גדול, לפי השווי של האדם בתור לפני הפציעה, לפני החבלה, ושבט כמו שהוא יהיה אחרי החבלה. ואם זה מום שאינו עובר, אז כמו שהוא יהיה עם המום שאינו עובר. כן? אם זה מום שעובר, אם הוא שבר לו רגל, והרגל אחר כך תתרפא והוא יחזור להיות, מקבל שבט כמו... אותו דבר, אתם מבינים מה אמרתי? כמו מילואים? לא, מקבל שבט כמו דיאגו מרדונה. כי... מילואים, מקבלים את המשכורת שלך. עד גבולות מסוימים, כן. אומר למה? למה הוא מקבל שבט קטנה ששומר קישואין? כי כבר נתן לו דמי ידו ורגלו. על הנזק. כי נתינת השיווי הכולל מהפסד הגדול, שהוא סיבה להפסדים פרטיים, הוא אומר לי, פתור מהפרטים אחר כך. אף על פי שאם היו הפרטים מתקבצים, היה עולה לערך יותר גדול. אתם מבינים מה הוא אומר כאן? זאת אומרת, אחרי שנתתי לו נזק גדול, אז עכשיו אני נותן לו שבט קטנה. כלומר, אנחנו קודם שמין את הדבר הגדול, ואחר כך את כל הדברים האחרים, זה כבר לפי המצב שלו אחרי החבלה. בואו נלך עם זה עכשיו למה שאומר כאן הרב. אדם נהנש על זה שהוא לא למד תורה. הוא מקבל איזה עונש גדול מאוד. זה שהוא לא עסק ונסע ונתן בתורה. אבל זה שבגלל שהוא לא עסק ונסע ונתן בתורה, הוא אחר כך לא נסע ונתן באמונה, כי הוא לא ידע. או עשה כל מיני דברים שאסור לעשות על זה, כבר הוא קרוב להיות אנוס. נכון? כי הוא לא ידע. אז הוא משלם, איך נקרא לזה, את מלוא חומר הדין על העבירה הגדולה, ומלא כל הפרטים הקטנים, שאם היינו גם דנים אותם בפני עצמם, הם היו מצטרפים אולי לחומרה יותר גדולה מהעבירה הראשונה, אבל עליהם כבר פטור. או מקבל עונש קטן, כמו השבט קטנה של שומר קישואים. החנמי. כיוון שכבר כיפר לו על ידי קבלת דינו על ביטול תורה, שהוא יש מקום מוכן להיות נידון לכל פרטי מגרעותיו, כפי ערך מצבו, בדעת ויראת השם. עכשיו אמרו, מה אתה רוצה? הוא לא למד תורה כל החיים שלו. אז זה המצב שלו. אז מה אתה רוצה ממנו על כל הדברים האחרים? הדברים האחרים זה כבר... כן, יש מקום לכולה גדולה. עכשיו הוא בא ומקיש את זה על הארץ, הוא אומר כך. כמו כן, אי אפשר שנהיה פטורים מעומק הדין מחמת הגלות וארץ העמים, כי אם שנחלץ בכל עוז להחזיק ביישוב ארץ ישראל לעלות אל הר השם. ואנחנו צריכים להתאמץ לעלות לארץ. ואז יתכפר לנו סיבת החטא. וממילא על כל פשעים יחסה כובד הגלות וטומאת ארץ העמים. עליהם אנחנו כבר נהיה פטורים לגמרי מן הדין. כמו שאמר בהתחלה, שבעצם עיקר סיבת כל העוונות היא הגלות וטומאת ארץ העמים, וזה חיפר אדמתו עמו. כך מבין הרב. פסוק וחיפר אדמתו עמו, זה מה שהוא אומר. שבגלעים על האדמה,
אנחנו בגלל שגלינו מארצנו, זה כפרה על כל עוונותינו. אבל בתנאי שעל זה אנחנו לא נעשה תשובה, או נעשה השתדלות. כי אחרת גם על זה אנחנו צריכים להידרש. ויש לומר, שזהו שכתוב, ורנינו גויים עמוק קדם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו וכפר אדמתו אמר. עכשיו תראו איך הרב מסביר את הפסוק הזה. כי לבד שדב עבדיו ששפכו יקום, לבד מה שהקדוש ברוך הוא יקום את הדם של הבנים האהובים שלנו שנהרגו, עוד הנקם שהיה מגיע לעבדים, היינו שאין עושים רצונו של מקום, זה הנקם בעצמו ישיב עליהם. עכשיו אני אסביר את זה בפירוש מה שאני אמרתי, מה שהתחלתי. אני אמרתי הרי הסיבה לפשע המתואב הזה היא הייתה כתובה על הקיר. זה היה אותה דרך התנהלות אומללה של הממשלה בעסקת שליט, ועוד לפני כן, לא רק בעסקת שליט, כל הרפיסות הזאת. זה שיורים טילים השכם והערב על חוטף עזה, עכשיו לאחרונה התחילו לראות יותר, אבל זה השנים שעשו את זה, ובמדינת ישראל אין פה צפה ומצפצף, זה משהו הזוי לגמרי, כן? תארו לעצמכם צרפת, היו מתחילים ליפול בדרום צרפת טילים מאיזה קבוצה בדלנית מספרד. מה הייתה עושה צרפת? הייתה מפתחת מערכת, איך קוראים לזה, כיפת מגן? זה מה שהייתה עושה? תדמיינו לעצמכם, נגיד בארצות הברית של אמריקה, מחוז קוויבק בקנדה, היו מתחילים לעוף קסאמים לאיזושהי עיירת גבול נדחה שם בוויומינג, לא יודע מה, שבקושי גר שם מישהו וזה היה נופל רק בשדות ריקים. מה הייתה עושה ארצות הברית? אתה אומר, לא, זה רק נפל בשדות ריקים, לא נעשה כלום. אתם מבינים על מה מדובר? איזה ביזיון לאומי זה? ותעני הרי, כאילו, אם היה פה מדינה נורמטיבית, כל מדינה אחרת, זה יחסית רעך אכלה אותנו, זה אי אפשר להבין. אז היא הייתה באה ואומרת, אם ייפול טיל אחד, איך נקרא לזה? וזה לא משנה עכשיו מבחינתנו אם הוא נפל על שטח פתוח, או הוא הרג, זה לא משנה כלום. אז עושים את כל עזה. ואני אמרתי, לא צריך להיכנס לעזה. זה טיפשי היה להיכנס לעזה. עכשיו, בזמנו היה לא צריך לצאת, אבל עכשיו אין מצב להיכנס, כי זה לא יעזור. מחלקים את עזה לקוביות. קוביות, את העיר עזה, ואחר כך את כל הרבעים שם. קוביות של נגיד 2 קילומטר על 2 קילומטר. רצועת עזה היא לא גדולה כל כך. ואומרים להם, טיל הראשון הקובייה הזאת. טיל השני הקובייה הזאת, אבל הקובייה הזאת מורידים, מביאים משם אגד ארטילרי, עוד מטוסי קרב הפצצה, שזורקים פצצות טון, ומגלחים עכשיו רובע, ואומרים להם מראש איזה רובע. אם זה ממשיך, אז אומרים להם, בפעם הבאה אנחנו לא נגיד לכם מראש איזה רובע זה. אתם בבוקר תדעו. זהו, זה אין בעיה, זה החשבון. אחד שלנו שווה 1,000 שלכם. עכשיו, זה הדבר הכי נורמלי, הכי לגיטימי, פשוט מה, אתם לא נורמלים, אתם אומרים לנו פצצות? אנחנו יודעים גם כן לראות פצצות. אבל פה ישר היו באים כל ארגוני הצדק וזה, אז זה היה, אז מזה זה מתחיל, זה הפשלה, על זה צריך לעשות תשובה. אם היו מתנהגים ככה, לא היו חוטפים ילדים שלנו. היו מבינים שאין מי לדבר. כן, צריך לדבר עם המוסלמים בשפה של מוסלמים. אני תמיד אומר שזה בלתי אפשרי ששחקן טניס יעלה על מגרש של פוטבול אמריקאי וירצה לפי הכללים של טניס ישחק שם עם השחקני הפוטבול שם. לא יש היום ממנו הרבה. וזה הכיוון שמדינת ישראל הולכת עליו מרפיון הזה. אז מה עכשיו אומר כאן הרב? בוא נסדר את זה עוד הפעם. זה שעכשיו הגויים שפכו את דם ילדינו. אז לבד שהקדוש ברוך הוא ייקום את הדם שלהם, עוד הנקם שהיה מגיע לנו, זה שאנחנו לא עשינו את רצונו של מקום ובגלל זה הגענו למצב הזה, זה הנקם בעצמו ישיב על הגויים. אתם מבינים למה? כי דם עבדיו ייקום ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו עמו. וזה שאנחנו לא בארץ, בכל המצב.
זה היה נכון מאוד בגלות. נגיד את זה כך. החשבון הזה הוא נכון מאוד בגלות, כי שם הוא אומר הרי, מה זה נקם ישיב לצריו? באשמת הגויים. באשמת הגויים, בגלל זה אנחנו עוברים את העבירות. אז הם צריכים לשלם את זה. זאת אומרת, זה כל האיחוד האירופי, כל הלחצים של אובמה, כל אלה שלחצו על ישראל לא לעשות את הדברים שהיא צריכה לעשות, זה עליהם. זה שאנחנו נעננו ללחץ, זה רע מאוד. כל זה, רק מתי זה יעבוד? כשאנחנו נעשה תשובה. על מה? על הדבר הראשון. על הדבר הראשון זה על... איך נקרא לזה? מלכות ישראל. מלכות ישראל, אני לא אומר עכשיו במובן של, של עכשיו צריך מלך, אלא במובן של הלאומיות הישראלית. שתהיה פה מדינה, כמו מדינה, ככה צריכה להתנהג מדינה. אני תמיד אומר שהרי הדבר הכי חשוב שהיה, זה היה החזרת המלכות למקומה. ואז נפתחו שערי הברכה לכל העולם, כשעם ישראל חזר לארץ ישראל. ועכשיו פה בדיוק, על זה יש עכשיו את הקטרוגים הכי גדולים, שהמלכות שלנו לא תהיה כמו מלכות רגילה, אלא תתנהג כמו, כמו שאמרתי, כמו כזה דבר. אין לזה שום אח ורע בשום מקום בעולם. אלא אם כן, יש מדינה שהיא לא מסוגלת, עיראק. נבח, עיראק, מה היא יכולה לעשות? אם עכשיו היא עושים שם בעיות, הקורדים, הטורקים הזה, הם לא יכולים, כי המדינה מפוררת, המדינה אין להם צבא, אין להם זה, אז הם לא יכולים לענות. אבל מדינה שמסוגלת לענות, נותנת ביזיונות כאלה, שככה יבזו אותה? כן, אומר זה הנקם בעצמו ישיב עליהם, כי הם וארץ הטמאה שלהם גורמים בדבר, ותומת ארצם תלויה גם כן ברוע בחירתם. את זה שהארץ שלהם טמאה זה בגללם. בגלל שהם בחרו ברע, בחרו להרע, בגלל זה הם משיכו טומאה לארצם. כן, יש מקומות שזה... באמת שבתוך ארץ ישראל ממש העניינים... סוריה, סוריה, לבנון, אבל פחות מ... כן, אני אומר, כאילו, בגבול הארץ המובטחת, או בגבול עולי מצרים, אבל לא ממש, כן, גם קדושת סוריה, קדושה קלה יותר, כי דוד כבש אותה לפני שכבש את ירושלים. לא, אני, מה שאני רוצה להגיד זה, כאילו, מה שקורה היום בסוריה, בעיראק, זה כאילו, זה גורם לי איזושהי דחייה, איזה גול, כאילו, איך אפשר יהיה לגור בארץ כזאת? מבחינת הקרקע. המעשים שנעשים שם. וגם פה אצלנו, אבל פה אצלנו זה הרבה יותר מעודן. פה אצלנו הכוונה בשכם, בחברון, בקלקיליה. זה עדיין עדין יותר. כן, שם ודאי שיהודים יבואו ויגורו, כן, אין שום ספק, כן, הרי. אני תמיד אומר ששכם זה עיר של למעלה מ-200,000 תושבים. היא בערך בגודל של פתח תקווה. זאת אומרת, הרב לבנון הוא רב עיר בסדר גודל של רב עיר של פתח תקווה. זה שעכשיו זה רוב ערבים, זה עניין זמני, זה יתחלף. אבל זה הגודל, זה ברור. הר ברכה מתכוונים להשיג אותנו. מי הרב האזור פה? אני דיברתי על הרב, לא דיברתי על זה. איזה רב, מה אתה רוצה? כן, אז זה, כן, וזה ודאי ש... כן, כשהתחילו גלי העלייה הגדולים מארצות הברית, כן, מצורפת זה כבר בקנה, זה כבר אוטוטו מתחיל, כן, כבר יש עלייה הולכת ועולה מצורפת, אבל מארצות הברית שהתחילו גלי העלייה הגדולים, אצלהם זה כנראה יהיה בסוף, אתם יודעים מתי, כשרמת החיים בארץ היא יותר גבוהה מרמת החיים בארצות הברית. אז יעלו היהודים אמריקה. זה עונה שם חזר בתשובה על הארץ. הם לא חזרים בתשובה אל הארץ. הם חזרים על הארץ. בסדר, תנו, איך אתה שפור חו? הכרח. זה מה שעשיתי להגיד. המאמר השלישי בעקבותת המשיכה, בעמוד 86 זה היה להכרח. אבל זה כבר סוגיה אחרת. בסדר, יש דברים שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מוצא את הדרכים להוזיז בהם דברים בעולם. כשהוא רצה לשכן הרבה יהודים ביהודה ושומרון, אתה יודע מה הוא עשה? הוא גרם לזה שעלו מחירי דיור בארץ. אמרו לאנשים, עד שאתם קונים דירה של שלושה חדרים בכפר סבא, בואו תקנו וילה באלפי מנשה. וזה, ורוב ההתיישבות ביהודה ושומרון היא לא התיישבות אידיאולוגית. היא התיישבות של 5 דקות מכפר סבא.
זה ההתיישבות. וזה ברוך השם, זה עובד טוב. אין לנו טענות, אנחנו לא מתלוננים. היום פשוט גם מחירי הדיור באלפי מנשה היו גבוהים מאוד, זה מה שקרה. היום במחיר של בית וזה, אתה לא קונה וילה באלפי מנשה. מה לעשות? זה כאילו הפוך הדבר הזה, זה הפוך, זה כל כך הצליח. כן, כן, לא, זה, אני אומר, התהליכים הכלכליים, אני אומר, זה תמיד אנשים, זה מה שהתפתחתי את הדברים. כשקורה משהו, צריך לבדוק מה הגורם שלו. קודם כל בעולם הטבע, בעולם המייסה. ולא, אם אין שום סיבה בעולם המייסה, כמו שאמרתי, איזה מכת טבע, רעידת אדמה, לא יודע מה, אז יש מקום לפשפש במעשים ולחשוב חלק מחשבות אחרות, ואז צריך זהירות גדולה מאוד, כי צריך פה שיקול דעת עמוק מאוד לדעת באמת לכוון אל האמת. אבל בדברים אחרים, אז צריך לבדוק מה קורה, איך הקדוש ברוך הוא מנהג את עולמו, והוא מנהג את עולמו, כן, יודע לעשות את זה יפה מאוד. כל גלות ספרד, גירוש ספרד, אחר כך כל הגל של הכניסה של היהודים לארץ, בצפת, זה שצפת הפכה להיות עיר המסתורים והקבלה, אבל כן, האריזה, הרמק, הבית יוסף, מארי בירב, זה כל הקבוצה החשובה הזאת שהגיעה לצפת, ממה זה נגרם? קודם כל גירוש ספרד. בגלל גירוש ספרד, הייתה קבוצה מאוד מאוד רצינית של יהודי ספרד שהיגרו לטורקיה. עכשיו הם היו ברמה, איך נקרא לזה? איך היו אומרים? תרבותית. הרבה יותר גבוהה מטורקיה, כי ספרד הייתה אז שיא הטכנולוגיה העולמית. כל מדינה שהיו בה כל כך הרבה יהודים הייתה שיא הטכנולוגיה העולמית. פולין, לפני מלחמת העולם השנייה, הייתה מהמדינות החשובות ביותר מבחינה כלכלית באירופה. היום אנשים לא מבינים את זה בכלל. כי בפולין היה 12 מיליון תושבים, שמתוכם 3 מיליון יהודים. אתם יודעים מה זה רבע יהודים? החזיקו שם את כל הכלכלה, כל המפעלים, כל המסחר, כל ה... עזבו היהודים, נגמר הכל. נגמר הכל, מה שנקרא, איך אומרים, יצאה ברכה, יצא הכל. אז הם הגיעו לטורקיה, והם העלו את הרמה הכלכלית, ואיך נקרא לזה, התרבותית של טורקיה. היו בעלי מקצועות חופשיים, כל מיני דברים ייחודיים, ודרך זה הם הגיעו לצפת, ובנו בצפת, קודם כל, אימפריה כלכלית. בשביל לפרנס ישיבות, צריך חוסן כלכלי. אתם יודעים את זה? מי שלא יודע את זה, אז הוא לא מבין בכלכלה. אתם מבינים מה אמרתי עכשיו? הישיבות זה בטלונים. יושבים כל היום, רק אוכלים. ומשלמים עוד מזכורות לרבים שלהם שילמדו אותם. והם צריכים לשלם את זה, מישהו צריך לשלם את זה. אם לא היה מה לאכול, לא היה ישיבות. אתם מבינים מה אמרתי? איך אומר, היה פעם אומר הרב ניסי מתיאס, מנכ״ל שעבר, מנכ״ל הפורש. הוא היה אומר, בענייני הישיבה, בענייני תרומות, אני ראשון ואני אחרון. אני ראשון ואני אחרון, ככה, מה זה אני ראשון? כשיש בעיה כלכלית, משבר כלכלי בארצות הברית, מה הראשונים שמפסיקים לשלם כסף? קודם כל מורידים את התרומות. נכון? לישיבות וכו'. ומתי מחזיר חוזרים שוב לשלם את התרומות לישיבות? אני אחרון. אני ראשון, אני אחרון. אז חייב להיות, כן, והוקמה פה בצפת תעשיית טקסטיל, הריגים ברמה הכי גבוהה בעולם זה היה. היו מטביות ובתי הריגה של בדים. הם היו מייצרים בדים, עוד לפני המשי, זה היה בדים של קטנה. אבל זה היה בדים באיכות הכי גבוהה בעולם, מזה זה הגיע לטורקיה. טורקיה הייתה אז... איך נקרא? איסטנבול אז הייתה כמו ניו יורק של היום, מרכז הסחר העולמי, אחרי גירוש ספרד. לפני גירוש ספרד זה היה, לא יודע, מדינות ספרד שם, גרנדה והערים בספרד. אבל כן, קורדובה וכו'. אבל אחרי גירוש ספרד זה עבר להיות דבר לטורקיה, ואז טורקיה נהייתה באמת מעצמה מטורפת. ומתי נגמר
התחיל להתפורר היישוב היהודי בצפת. כשבדמשק התחילו לייצר חיקויים דומים מאוד באיכות, קרובים מאוד באיכות למה שיצרו, למה שהיו עושים בצפת, ובמחיר הרבה יותר זול. כי הסורים יודעים לעבוד ביותר זול, כבר אז, עבודה של סורים הייתה יותר זולה מעבודה של יהודים. וזה מה שקרה. אז כל פעם צריך לחשוב גם על הדברים האלה. זאת אומרת, זה מוכרח להיות כך. למה אם זה לא ככה? מה זאת אומרת זה לא ככה? היום כאילו בישראל זה לא המרכז הכלכלי. מה לא המרכז הכלכלי? לא הבנתי. כל היהודים, אמרת שיש את כל היהודים, אז כאילו... זה לא המרכז, היום ישראל זה לא המרכז הכלכלי העולמי? אמרת שניו יורק. אמרת זה כמו ניו יורק של היום. לא. קודם כל אני אגיד שני דברים בעניין הזה. אני אגיד שני דברים בעניין הזה. אחד זה... חברות סטארט-אפ. שמעת על זה? חברות סטארט-אפ? זה היום מנוע הצמיחה הגדול ביותר בעולם. בלי שום, יחסית לשום דבר אחר. תל אביב היא המקום השני בעולם, אחרי ניו יורק, עם חברות סטארט-אפ. זה חידוש מאוד מעניין. הבאתי שאני לקחתי עוד איזה נתון על מלחמת סייבר, משהו עזוי לגמרי, אני לא זוכר אותו בדיוק, אבל אני שמרתי אותו במחשב שלי, משהו עזוי לגמרי. אבל מדינת ישראל היא עדיין קטנה, אפשר להשוות את זה. זאת אומרת, תראה, ארצות הברית זה מדינה של 330 מיליון בני אדם, ישראל זה 7-8. בסדר, נחמד לעומת מה שהיה פעם. כשאני נולדתי היה 2.5 מיליון יהודים בארץ. אבל זה ייקח עוד קצת זמן, לא הרבה, קצת זמן, ובאמת פה יהיה מרכזים מטורפים, בלי שום ספק. וגם רואים את זה, בכל התחומים החשובים, זה עובר דרך הארץ. אפשר לדבר על זה, אבל זה כבר שייך לנושא אחר. אז כאן הוא מדבר על, אז כאן הרב דיבר כמובן על הגלות. הוא אמר, אם אנחנו נעשה תשובה על עניין הגלות ונרצה באמת לעלות לארץ, אז ממילא ארנינו גויים עמו, קידם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו. שאז גם על כל החשבונות ההם, זה באמת באשמת הגויים והם יקבלו את הדין על זה. ואם תאמר ישראל, בעמוד 82, שורה שנייה למעלה, יש להם לקבל זה הדין, שהם גורמים מה שזכותם לא גרמה, להשיב בנים לגבולם. כלומר, ישראל צריכים לקבל את הדין הזה, לא הגויים. למה? ונקם ישיב לצריו. זה צריכים ישראל לקבל, למה? כי הם גורמים את מה שהזכות שלהם לא גרמה, להשיב בנים לגבולם. כי אם זכותם, הרי במה זה? זכו, לא זכו, נכון? אז זה שהם לא זכו, זה בגלל ישראל. אם היו זוכים, אז היה אחי שנה, אז היו עולים לארץ. אז בגלל עם ישראל, הם לא עלו לארץ, אז בגלל זה העבירות, אז זה לא ראוי, אומר כאן הרב, לא ראוי היה לתת את האבון הזה שישלמו אותו הגויים, אלא אותו ישראל צריכים לשלם. אם כן, איך אפשר שירנינו בנקמת העמים? כיוון שזה הדין בעצמו שיחס ושלום גם כן עליהם. כן, למה זה? אנחנו שמחים בנקמת העמים. על זה ישיב וכיפר אדמתו עמו. שאדמת קודש תכפר על עמו השבים בכל לב לארץ חמדה. אם כן יישארו כל האבונות מסיבת תומעת ארץ העמים. אם כן הם הגורמים לבדם גם כן על העונש שהגיע למתחייבים דין מצד אבונותיהם בגלות ארץ מחר. כמו שכתוב בדברי חז"ל, שהקדוש ברוך הוא נוטל כל אבונות ישראל ונותן אותם על ראש שרו של עשיו. כן, אתם יודעים איפה זה כתוב? זה השעיר החי. השעיר המשתלח. כן, פיל גורלות, שעיר אחד להשם ושעיר אחד להזזל, והשעיר הזה מתוודה עליו הכהן את כל העבירות של עם ישראל, ומשלח אותו ביד איש איתי להזזל המדברה. ואיך אומר את זה המדרש? פה הוא מביא בשם ילקוט שמעוני בישעיהו, אבל אני זוכר את זה מספרה. כן, המדרש שם ויקרא.
אימות, נכון איפה זה? כן, יש פה משהו מאוד מעניין. סדר, ויש, וידבר השם אל משה, אחרי מות שני בני אהרון בקברתם לפני השם וימותו. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. לא מוזכר פה בכלל שזה יום כיפור. אתם מבינים מה אני אומר? בפרשת אחרי מות לא מוזכר שזה יום כיפור. לכאורה, יש פה איזו הגבלה. אם אני מבין את זה לפי הפשט, וככה מסביר את זה גם רבנו בחיי. אומר ככה, יש פה הגבלה. השם אומר למשה, אם הכהן הגדול רוצה להיכנס אל קודש הקודשים, הוא לא יכול לבוא בכל עת. כן? דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות, כי בענן יראה אל הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש. אם הוא רוצה לבוא אל הקודש, אני אסביר לו איך לבוא אל הקודש. ולכאורה הסדר הזה, סדר העבודה הזה, לפי רבנו בחיי אפשר לעשות אותו בכל יום מימות השנה, כשהכהן הגדול רוצה להיכנס אל הקודש. יכול לעשות יום כיפורים עם כל הסדר של הפר והסעיר, שמזיעים את דמם לפני ולפנים, בשביל להיכנס אל הקודש, אם יש צורך. אם יש צורך של כפרה מיוחדת, של תפילה מיוחדת, של רצון שכהן גדול ייכנס לקודש הקודשים, אומנם רבנו בחיי הוא היחיד בזה שאומר כך, כי באופן פשוט, לפי כל שאר הראשונים, זה רק ביום כיפור. אבל מפשט הדברים באמת עולה כמו רבנו בחיי. ואז הוא אומר לו, מה יעשה? בפר בן בקר לחטאת ועין לעולה, כתונת בלכודי ללבש וכולי, ואחר כך הוא מעט עדד בני ישראל ייקח שני שעירי עיזים לחטאת ועיל אחד לעולה. שני שעירים ועיל. ויש את הפר החטאת אשר לו. הוא מביא פר משלו ועיל לעולה, ומעט בני ישראל ייקח שני שעירים ועיל. כן, אנשים לא מכירים את זה כי זה לא, מעשי, אז לא מכירים את זה. ועכשיו מה עושה? והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו. הוא מתוודה על פר החטאת את אבונות הוא וביתו. אתם זוכרים? בסדר העבודה. בסדר העבודה אומרים את זה, שמח ידו על הפר, ואמר, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני וביתי. כן. ואז הוא מקריב את פר החטאת. ואחרי שהוא מקריב את פר החטאת, מה עושים עם הדם של הפר? נותן את זה לכהן שממרס את הדם, שלא יקרוש. כי דם הפר צריך לערב אותו עם דם הסעיר. כי זה הפר של הכפרה הפרטית שלו, על העבירות שלו ושל ביתו. ולקח את שני הסעירים והעמיד אותם לפני השם פתח חול מועד. ונתן אהרון לשני הסעירים גורלות, גורל אחד להשם, גורל אחד להזזל. והקריב אהרון את הסעיר אשר עלה עליו וגורל להשם, ועשה הוא חטאת. והסעיר אשר עלה עליו וגורל להזזל, יועמד חי לפני השם לכפר עליו, לשלח אותו להזזל למדברה. איפה זה? טוב, וכאן כל הסדר, והקריב את השעיר החי. עכשיו הוא כותב כך, ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל אבונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר, ושילח ביד איש איתי המדברה. ונשא השעיר עליו את כל אבונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר. זה סוף העבודה הרי של היום. אז הוא פשט אהרון את בגדיו, בגדי הקודש וניחם שם, אחת בשרו במים, ויצא ועשה את עולתו ועולתם. אז מה קורה עם השעיר החי? אז על זה כותב המדרש, הספרה, כאן על ויקרא. והתוודה עליו את כל אבונות בני ישראל. איפה אבונותם, אבונותם, אבונותם? הנה, ונשא השעיר עליו את כל אבונותם. אומר המדרש, אבונותם, אבונות תם, אבונות יעקב, אבונות של עם ישראל. השעיר לוקח את האבונות של, של, של יעקב, איש תם, שנאמר בו, יעקב איש תם יושב באוהלים. ונתן על ראש השעיר, השעיר זה עשיו, שכתוב, כי אני איש חלק ואחי איש שעיר. אז עשיו לוקח על ראשו את כל האבונות של כל ישראל, הבנתם? לוקח על הראש שלו את כל האבונות של כל עם ישראל, שמים את זה על עשיו, וזה לא נכנס לקודש. זה זוכים לעזאזל. נראה לכם בסדר? באמת, נראה לכם בסדר? ככה, איזה מין פטור כזה, כללי, גורף? כל האבונות שלנו אנחנו שמים על הראש של עשיו? כי זה בגללו, בדיוק. זה סוד העניין. כי זה בגללו. כל העבירות האלה זה בגללו. זה עבירות שלו.
הרב מסביר את זה ב... זה אותו נושא, זה אותו נושא ממש מכאן. הוא מסביר את זה באגרות. הוא דרש דרשה כזאת. אחר כך הוא כתב את זה באגרת לבנו, לרב צבי יהודה, כשהוא היה בלונדון. בתקופה שהוא היה רב קהל מחזיק הדת בלונדון, אז הוא דרש ביום כיפור את הדרשה, אולי בשבת תשובה, אני לא זוכר, לא יודע, לא זוכר מתי. אז הוא אמר, הרי עם ישראל עניינו להעלות את כל המציאות, לתקן את כל העולם. בשביל לתקן את כל העולם אנחנו חייבים להתחכך עם הגויים. אנחנו חייבים לדבר איתם בשפה שלהם. אנחנו חייבים, בשביל לרדת אל מישהו ולהעלות אותו, אתה צריך לרדת אליו, לצלול אליו. סיפור בבן מלך והינדיק. צריך לרדת למטה עד למצב שלו בשביל להצליח להעלות אותו. אתה לא יכול להישאר בן מלך ולהרים את ההינדיק. אתה צריך להיות הינדיק כמוהו. לאכול פירורים מתחת לשולחן ולהיות ערום. אחרת לא תוכל להרים אותו אליך. אז ככה עם ישראל צריכים להיות. אז מישהו יורד והוא חי עם ההינדיקים, אז הוא מתקלקל. זה משפיע עליו. ומשלמים על זה מס. וחלק מהאנשים חוטאים כי לא יכולים לעמוד בפיתוי. אבל זה לא עבירות שלנו. זה עבירות שלהם. זה עבירות שלהם. זה עבירות שבגללם. ולכן את העבירות האלה שמים על ראש השעיר החי, עשיו ישלמו את כל המחיר. וגם ישמעאל. אבל זה רק אם ישראל רוצים לחזור בתשובה, ומנסים. אם עם ישראל רוצה, המטרה של ישראל זה לתקן את העולם. אמא, הם לא רוצים? הם לא יודעים שהם רוצים. אתה לא רוצה? אתה לא רוצה לתקן את העולם? אתה רוצה לתקן את העולם, כן. זה הקומוניסטים שבאו לארץ. מפאי, לא רצו לתקן את העולם. בטח שרצו לתקן את העולם. ואני אגיד לך, אפילו אלה ששבויים בשבי הסיטרא אחרא, הקרן לישראל חדשה, כאילו, הארגונים הישראלים, לא... שהם לא רוצים לתקן את העולם, גם הם רוצים לתקן את העולם. והבן אדם הנהנתן שסתם לא יודע לבלט את החיים. אז יש תמיד בשוליים דברים כאלה, ובסך הכל עם ישראל הוא עם צדיק. עם צדיק, עם שרוצה שיהיה טוב, רוצה שיהיה טוב לו, רוצה שיהיה טוב לאחרים, מוכן לוותר. מוכן לוותר על דברים בשביל שיהיה טוב. אנשים מוכנים לעשות הכל. זה, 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 זה מדהים. כן, מדברים פה על עם ישראל, כפר אדמתו עמו. אני פעם סיפרתי, משל, הייתי במילואים, דיברנו שוב, דיברו על ארץ ישראל, כן, של מי זה, זכו לב, זה השטחים, כל הסיפורים האלה. כל מה שהיום זה כבר, אז עוד דיברו על זה, היום כבר לא מדברים על זה, היום זה כאילו ברור לגמרי, זה משהו היום ונורא. אז אמרתי, אז סיפרתי סיפור. אמרתי, היה איזה אחד, מהנדס הייטק, יצא לסוף שבוע ארוך באים הקריבים. הוא ואשתו ושני בניו, בן ובת, כן, משפחה ישראלית, כן. טוב, חזרו, יצאו ביום חמישי, חזרו ביום ראשון בבוקר, נוחתים בלוד, נכנסים לתוך הביויק, וחוזרים לווילה, מרצילי פיתוח. והוא צריך כבר מהר, כן, שש וחצי, הוא כבר בשבע צריך לשם, והוא צריך להגיע לעבודה. הוא מגיע לבית שלו בווילה שם ברצילי הפיתוח, הוא פתאום רואה, משפחה נכנסה לבית שלו. הוא אומר, סליחה, מה אתם עושים פה? הם לא יודעים, היה ריק. מה זאת אומרת היה ריק? הוא לא באנו פה, יום חמישי בערב. דפקנו בדלת, לא ענה אף אחד. שאלנו, גנח פה מישהו? אף אחד לא אמר כלום. לא, ראינו ריק לגמרי. ראינו ריק, נכנסנו, אין לנו איפה לגור, אנחנו חסרי בית, הומלסים. נכנסה משפחה מסכנה, מלא ילדים, אכלו קודם פה לכל המקרר, ממש, במצוקה, חיים במצוקה. הוא עומד שם, הוא עם המזוודות, הוא לא יודע מה לעשות. הביוק הכניס אותה לחניה, אבל מה הוא עושה עם זה? עכשיו יש שם כמה רשתות טלוויזיה. ערוץ 2, גלי צהל, ABC News, וזה, אפשר לראות אותו, תגיד לי, מה מתכוון לעשות? הוא עם המזוודות, אתה תבין לי, מה זאת אומרת, מה אני מתכוון לעשות? מה אני צריך לעשות? לא, מה אתה עושה פה? תראה, יש פה אנשים שגרים בבית שלך. בחוץ יורד גשם, אתה תזרוק אותם החוץ על הגשם? אני אומר, מה אתם רוצים ממני? זה בית שאני שילמתי עליו 4 מיליון דולר. זה בית שלי, זה רשום על שמי בטאבו, מה אתם רוצים ממני? אז סוף שבוע לא הייתי בארץ, אז מה? כן, אבל תראה מה קורה. יש גשם בחוץ, איפה תשים את המשפחה הזאת? אמרתי לי, תרבותיי, זה הסיפור של עם ישראל. היינו סוף שבוע לא באים הקרבים. הוא היה ארוך יותר מחמישה ימים. חזרנו הביתה. מצאנו עכשיו מישהו גר בבית. אז מה? אז אני סיפרתי את זה. עכשיו היינו מנויים וזה.
אז אמר לי אחד, אתה יודע מה, תראה, אתה צודק. עקרונית אתה צודק. אבל אין ברירה, חייבים להיות חכמים. עכשיו, תראו איזה צדיק, איזה יהודי צדיק. ואתה אומר, נכון, זה באמת שלנו, ארץ ישראל שלנו. הוא אומר, אבל תראה, זה לא ככה. אנחנו עכשיו נמצאים בחדר שינה, והם נמצאים במטבח ובסלון, והם משם זורקים עלינו אבנים ובקבוקי תבערה ורימון היד. בואו נעשה פה איזה קיר באמצע, ניתן, נוותר על חצי מהבית. כך הוא אמר לי. אתם מבינים מה אני אומר? זה יהודים צדיקים. אומרים, זה שלנו. אבל בשביל שלום, אני מוכן לתת. אז אמרתי לו, עם כל הכבוד, אין לנו רשות לוותר, זה לא שלנו. זה לא שלך ושלי הבית הזה. הוא של הדורות הבאים. הוא של הדורות, הוא של היהודים בארצות הברית. אנחנו לא יכולים לוותר עליו. זה הבית שלנו. אין לנו בית אחר. טוב, אז איך הגענו לזה? אני לא זוכר. על זה, כן? אם כן, איך אפשר שירנינו בנקמת דגויים, כיוון שזה הדין בעצמו שיחד בשלום גם כן עליהם, על זה השיב וכיפר אדמתו עמו. שאדמת קודש תחפר על עמו השבים בכל לב לארץ חמדה. אם כן, יישארו כל העוונות מסיבת תומת ארץ העמים. אם כן, הם הגורמים לבדם, תראינו את זה, כן? גם כן, על העונש שהגיע למתחייבים דין מצד עוונותיהם בגלות ארץ מחר, כמו שאמרו חז"ל, שהקדוש ברוך הוא נוטל כל עוונות ישראל ונותן אותם על ראש שרו של עשיו. טוב, בסדר. קוממיות, זה המערבה, פעם באה, קוממיות, לא יודע מתי זה יהיה.